היום 36 יום לעומר, שהם 5 שבועות ויום אחד. השבת והתורה. אמרו רבותינו זיכרונם לברכה במדרש, אמרה התורה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, כשהתכנסו ישראל לארץ, זה רץ לכרמו וזה רץ לשדהו, אני, מה תהיה עליי? אמר לה, יש לי בן זוג שאני מזווג לך ושבת שמו, שבו עם ישראל בטלים ממלאכתם ויכולים לעסוק בך. וגם עניין השמיטה שהוא מפרשת השבוע, זה גם עניין להתפנות ללימוד התורה. שבת הארץ, שבת ללימוד התורה. לא ניתנו שבתות וימים טובים לישראל, אלא כדי שיעסקו בהם בתורה. וכתבו רבותינו המקובלים, זיכרונם לברכה, שגדול הפועל הנעשה מעסק התורה ביום שבת, 1,000 פעמים יותר מן הנעשה מעסק התורה של ימי החול. ולכן, השתדל כל אדם לקבוע בשבת עיתים לתורה כפי כוחו וכפי שכלו, בכל דבר שליבו נמשך אליו. שבת שלום וברכה.